קיבלו את ה-DVD. יש לך בעיות בזקפי. זה בשביל להכניס אותך למוד, דיבה. רף, אני צריכה שתרים. למוד או לעמוד? אתה כופף אותי, תקרא לי דגים. אוי! כן, לא, עכשיו אוי בדיוק. לא, נראה לי שהסתדרתי עם זה. לא יודע, כן, לא יודע. אני מסתדרת עם דברים שהם כאילו פלוסים. למשל. לא, אני לא יודע. למה אני באתי מצב רוח קומי? קורה. אנטון עוזב עוד ארבע. אבל לא, אני יודע שבזמן האחרון אני חושבת על כל מיני דברים. אנשים טוענים שאני פסימית. אני לא פסימית, אני מציאותית. החיים נח. אנחנו חיים במדינה, איך נקרא לה? פעם אחרונה שזה קרה זה היה בירושימה. בכל אופן, גם שם היה איזה דיקטטור. או שזה היה בפיליפינים, היו מנעליים, נו בסדר. אז בכל מקרה, אני חשבתי על זה שלא משנה. בסופו של דבר מישהו מאיתנו ישרוד חוץ משר ואנוכי והג'וקים. ואנחנו נגלה את האמת הנורא נורא פשוטה, שלא משנה מה נעשה, לא משנה כמה רעים נהיה, טובים נהיה, נחמדים נהיה או בני זונות, אפילו אם נהיה ביבי, בסופו של דבר, העולם פשוט ממשיך. And sometimes you're sad, but the world goes around, and sometimes you lose, but the world goes around. Sometimes your dreams get broken in pieces, but that doesn't alter a thing. Take it from me, there's still gonna be a summer, a winter, a fall, and a spring. Sometimes a friend starts treating you bad, but the world goes around. And sometimes your heart breaks with a deafening sound. Somebody loses, somebody wins. One day it's kicks, then it's kicks in the shins. But the planet spins and the world goes. A summer, a winter, a spring, and a fall. Sometimes a friend starts treating you bad, but the world goes around, and sometimes your heart breaks
Cadê a menina? Somebody loses and somebody wins. Then one day it's kicks, then it's kicks in the shins, but the planet spins and the world goes around and round.